ארבע מצוות פורים, כתבה ריקי זקן. ארבע מצוות פורים, כולן באות מם מתחילות, על כולנו אין חלות. ארבע מצוות שמחות עלינו לעשות. לכל מצווה יש שם המתחיל באות מם. מקרא מגילה, נקרא את מגילת אסתר בצהלה. מתנות לאביונים, נעניק לעניים. משלוח מנות, נשלח איש לרעהו, סוכריות, עוגיות וגם ברכות בתוכו. משתה ושמחה, נהנה יחד סביב שולחן מארוחה. ארבע מצוות, כולן באות מם מתחילות. חג פורים שמח, כל אורח מבדח. ויהיה חג פורים צוהל לכל עם ישראל.